מי קבע מה זה יופי? אתם יודעים מי קובע? איזה חמור שיושב בצרפת מחליט לך מה אתה תלבש מחר, כי הוא קבע שם איזה אופנה. אז אם האופנה תגיד ככה, אז ככה, ואת האופנה תגיד ככה, אז ככה. מה זה אופנה? מי מכתיב לי איך להתלבש? מי מכתיב לי איך להסתפר? יום אחד ראיתי מישהו, אמרתי לו, תגיד לי, מה זה התספורות האלה? של הבחורים היום, תגיד לי מה זה? מה זה? מה זה המאפרה הזאת? אומרים לי מאפרה, אמרתי, מה זה מאפרה? אתה מאפרה? מה זה, שאני אפר לך על הגולגולת? כאילו, לא הבנתי. מה זה? מה זה כל הקוצים שהיו עושים פעם? מה זה? מאיפה זה בא? פתאום קוצים, פתאום דרדרים, פתאום דשא, פתאום חצי ראש קרחת, חצי ראש שערות, פתאום שלושת רבי ראש, פתאום אחד עושה חפשים בתוך הראש שביל הכינים, מעבר חצייה. אני מה מצליח להבין, כאילו, מה הופך את זה ליפה? תגידו לי אתם. כולם עושים, זה לא שזה יפה, הוא מעליד לך מה לעשות, ואתה חמור מושך הדיו, ואתה אחריו. לסוסתי ברכבי פרודי, בתיך הייתי כמו סוס דיו, ואני אחריך. למה אתה תחליט לי מה אני אלבש? לי בחיים אף אחד לא יגיד מה לדרוש. נולדתי פינגווין, וישאר פינגווין, שחור לבן. אני בדרך כלל עם הזקן הולך פזור. שוחרר ידידי. אני לא עומד בבוקר מול המראה 4 שעות להרים בלורית ולשים וקס. תגיד לי, מה, אני רכב שם וקס? מה אתה בלבל לי את המוח? אני קם בבוקר מתלבש, יוצא מהבית בזמן שאתה משועבד למראה. תגיד לי, על מה אתה מקשקש? מה, אני בחורה? לא הבנתי. וגם בחורה היום. איך היא חיה? היא משועבדת לתכתיבים של חוץ לארץ. החליטו שתלבשי מיני, תלך מיני, גופיה, גופיה. היא לא לובשת מה שהיא מבינה, מה שהחליטו בשבילה. אתה הפכת להיות עבד. אז מישהו מספר לי מה זה נקרא יופי? וזה לא קוראים יופי. היופי זה היופי הפנימי של האדם. רבותיי, פעם החליטו שמכנסיים עם פדלפון זה הכי יפה. מי שזוכר את התקופה, אנשים הולכים עם פעמונים ברגליים. לא היית רואה את הנעל בכלל בשום פנים ואופן, כי זה היה צר למעלה ותרד למטה, זה פעמון. ככה גברים היו מסתובבים. אחר כך נהיה מכנסי ברמודה. אחר כך מכנסיים באורגיזם הנעליים. אחר כך נהיה נעליים שאתה רואה את הרגל, לא יודע מה זה הגועל נפש הזה. אתה רואה את הרגל כאילו אין לו גרב. אז הגרב היא קטנה, לא רואים. אתה רואה חתן בחתונה, המכנסיים גם למעלה, וכאילו שם רגל בתוך נעל מאור, בלי גרב. מה זה הרגל הזאת? רגליהם רגל ישרה, וכף רגליהם ככף רגל עגל. תגיד לי מה, אתה עגל? תגידו לי שזה יפה, אני יכול להקים מזה. זה פשוט חתיכת גועל נפש. אני... לא יודע, זה משגע לי את המוח. מה קורה לך, זה הכי יפה. מי החליט? אתה? גם אתה לא מאמין לעצמך, זה בגלל שכולם עושים, אתה עושה אחר. כשאני הייתי ילד, מי שבא לך בבית ספר עם מכנסיים עם חור במכנס, בג'ינס, היו צוחקים עליו, תגיד, מה אתה עני? היום, מי שאין לו חור בג'ינס, אומרים לו, מה אתה עני? ככה זה היו חורים. בית משוגעים אחד גדול. ללבוש חור, זה נהיה יופי. לא הבנתי. שמישהו ילמד אותי את ההלכות האלה, אני כנראה לא למדתי משולחן ערוך, לא הגעתי לסימן הזה. לא מצליח להבין. למה אני אמור להיות חמור של אחרים? למה? לא הבנתי.